16 שנה הספיק לי. אני לא יכולה יותר, אני לא מסוגלת לקום כל בוקר שהשר נפוח, לא מסודר, אין לי כוח לסדר אותם יותר, די. כן, נביא אותך לתוצאה, לדעתי, לחלק, אבל במראה טבעי. כשנראה קמתי בבוקר לא התאמצתי, לא נולדתי לסעה חלק. מעולה. יואו, זה מטורף. זה עוד חצי. שבססה לשיער מאוד ארוך. בסדר גמור, אני איתך. די! אתמול בכית? אני לא ידעתי. אני פחדתי שאני אתחרט, אבל לא, זה מושלם. אימא'לה. זהו, סוף לטלטלים. סוף להתלבטויות. זהו. וואו. וואו. יצא מהמם. זה מהמם. קצת המראה עם וואי, הוא גם נעים ברמות.